הסופר של הקניות. יום שישי, אני צריך לעשות קניות לשבת. ירדנו מהאוטו, אשתי הלכה לקופת חולים, ואני הלכתי, ואני הולך בדרך, ואני אומר, לרגע, לאן אני אלך? אני אלך איתה או שאני אלך לקניות בינתיים? ואני אומר, רגע, אנחנו עכשיו מדברים על אמונה. מעניין. לאן הקדוש ברוך הוא ייקח אותי? לאן ידריך את רגליי? הרי מאשים מצעדי גבר כוננו. לקנויות או ללכת גם לקופת חולים? אני מרגיש שהרגליים שלי נוסעות אותי לכיוון הקופת חולים, איפה שאשתי הלכה. היא כבר הלכה לפניי. אני מתקדם, לפני הקופת חולים יש חנות טמבור. אני עובר ואני חייב לבדוק אם היא שמה, למה אשתי, אתם יודעים, אישה רואה חנות זה... אין מצב, שהיא לא בודקת. אני מסתכל, אני רואה אותה בפנים. נכנסתי, אני אמרתי לה, כן, תראה את זה, תראה את זה, תראה את זה, תראה את זה. תקשיבו לי טוב מה אני מספר לכם, הכי מקרים. באותו שנייה שאני עומד איתה בפנים, אחרי דקה, נכנס אברך, צעיר, בן איזה 26 כזה, יש לו על הידיים ילד בלונדיני, קוקו, והוא עושה ככה, הוא בעצמו עד היום לא יודע למה הוא עשה את זה, אני מדבר איתכם, הוא עשה ככה, נכנס לחנות ככה עם רגל ציר, מה אדם, משגיע כשרות, מה זה? עשה ככה ויצא. אני אומר לאשתי, יו! תראי איך הוא דומה למיכאל! איפה מיכאל? הוא נשאר באוטו. קיץ, גיהנום בחוץ. האוטו סגור. תארו לעצמכם שאני הולך לקניות. אשתי חושבת שהוא איתי, ואני חושב שהוא איתה. קניות זה שעה, שעה וחצי. לא רצים לחשוב מה היה. אתם יודעים איך אני רצתי? סטיב אוסטן, אני נשאר מאחורה. אני עפתי עד למדרכה, ומהמדרכה עפתי מעל הכביש, והגעתי לאוטו ולראות אותו אדום, וכבר לא יכול לפקוט. פתחתי את הדלת, הרמתי אותו והתחלתי לרקוד באמצע הרחוב. אנשים הסתכלו, הוא זה משוגע הזה. הם לא הבינו מה שאני הבנתי. איזה צירוף מקרים. אוי ביי ביי, איך הקדוש ברוך הוא מנהל עולמו, המנהג עולמו בחסד ובריותיו ברחמים. לא נתן לי ללכת לשם והדריך אותי לשם והביא את הבחורים הילד עדיין שאני אקלוט ואני אשים להם והשתבח שמולד, איזה נס ההצלה. מישהו מאיתנו מבין מה זה? איך הקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים אינסופיים? אבל צריך להתבונן וצריך לספר את זה וצריך רבותיי להתפעל מזה. אתם יודעים כמה ניסים עוברים עלינו כל יום שאנחנו בכלל לא שמים עליהם לב? אבל אם לא נדבר על ניסים ולא נדבר על אמונה, אז לא יהיה לנו אמונה, אז אנחנו נחיה צירוף מקרים. איזה פוקס, איזה עולם קטן, כל מיני מילים מטומטמות שאין בהם לא טעם ולא ריח. תגיד, אתה באמת לא נורמלי? על מה אתה שח? מה אתה שח בכלל? אתה מבין כמה חסדים של הקדוש ברוך הוא עליך בן אדם? ניסים, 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 אין מספר. לא נתפס בשכל אנוש, ואם אדם עושה איזה חסד ושוב שהוא עשה חסד למישהו. אתה עשית לו חסד? גומל נפשו איש חסד. אם עשית חסד, גמלת לנפשך חסד. יותר ממה שעושה העשיר עם העני, עשה העני עם העשיר. מה? העני עשה לי טובה? כן. שבזכותו אתה תנצל. הזכות שעזרת לו, הזכות שנתת, היא תגן עליך. אז זוהר הקדוש אומר, מי שפגש עני בדרך שלחו לו מן השמיים מתנה. למה יש מצב שנגזר על אדם מוות? שלחו לו עני, יגיד לך, תעזור לי, עזרת לו, ביטלו את הגזרה באותה שנייה. איפה ראיתם שאפשר בשקל לשלם בשביל להישאר חי? כמה רופא רוצה ניתוח? כמה עולה טיסה, כמה עולה זה, כמה בוא? כלום, שקל אחד. אני לא אומר שכל אני שרואים צריך לתת לו עכשיו בוכתות. אתה לא מכיר אותו, לא יודע מי זה, יכול להיות שקרנים? אל תשתגע, יוצאים מדי חובה גם בשקל. אם אתה לא מכיר את המקרה היטב, גם ברדיו, אני אומר לכם, אני לא תורם להם אף פעם. אני לא יודע מי עומד מאחורי זה. מלא שקרנים. אז מה אם זה ברדיו? זה ברדיו חרדי, ואז מה? ואז מה? הרב מוצפי כל הזמן צועק על זה. אדוני, תכיר את המקרה מקרוב, תדע במי מדובר. חבל שאתה זורק את הכסף לפח. אתה לא יודע מי זה. לדעת במה אני עוסק. להכיר את המקרה.
עזור, להבין מה עומד מולך. מה זה הארגון הזה שאתה עוזר לו? אתה יודע מי זה שם? מה זה שם? על מה זה? אתה מכיר? אוקיי, לא יודע מי זה. על מה אתה מתעסק? ועל כל פנים רבותיי, זה חסד שהאדם עושה, הוא לא מבין שהוא עושה את זה לעצמו. אתם יודעים, היה פעם מישהו, תקשיבו טוב, היה איזה בחור אחד, בחור ישיבה, היה חולה, לא הרגיש טוב, מתמשך, זה מתחיל להחמיר, רופאים, בדיקות, שלחו אותו לזה, בר מינן, מצאו שיש לו מחלה נדירה, השם יצילנו. אז הגיע לפרופסור, אמר לו, אדוני, תשמע, אף אחד לא יכול להתעסק עם זה פה בארץ. יש אחד בארצות הברית, ניתוח 60,000 דולר. 60,000 דולר? איפה יביא? מברך צעיר, אין לו כלום. אז כן, הלוך ילך ובכו, הלך הביתה בוכה. הלך לארגונים, אמרו לו, תשמע, המצב לא פשוט, הם אספו לו, הגיעו לאסוף לו 6,000 דולר, וזה נקרא הרבה. אמר להם, זה הרבה, אבל איפה זה, איפה שיש פה 60? אמרו לו, יא חביבי, תפילות, אין מה לעשות, תתפלל. מאין יבוא עזרי, עזרי עם השם. מתפלל, פתאום מקשר אליו זה מהארגון, אומר לו, תקשיב טוב, מישהו שמע את הסיפור שלך, אחד מתל אביב שמע את הסיפור שלך, אדם חילוני, שמע את הסיפור שלך, נגע לליבו, אמר, תבוא אליו, הוא רוצה לעזור לך. כמה יעזור, אני לא יודע. הוא מגיע לשם, הוא דופק בדלת, הוא פותח לו, זה לא בית, זה טירה. נכנס בפנים, הוא יושב איתו, אומר לו, תגיד לי, כמה עולה הניתוח? הוא אומר לו, 60,000 דולר. כותב לו, צ'ק 60,000 דולר. אמרו לו, תקשיב טוב, אני מכרתי נכס בשביל לעזור לך. זה היה מזמן, 60,000 דולר, אז היה כמו היום, מיליון שקל. הרבה כזה. אני מכרתי נכס כדי לעזור לך, אני לא יודע למה, אבל לא יודע, נגע לי ליבי הסיפור שלך. קח את הכסף. והוא התחיל לברך אותו. מאדם הראשון הוא בירך עד הדור האחרון שיהיה על הגלובוס. ברך אותו, ברך אותו. לא, בסדר, יאללה. שמשמור אותך, לך, יאללה, תצליח. הגיע היום שהוא צריך לטוס לארצות הברית לניתוח, אבל צריך להכרת הטוב. הכרת הטוב? אדם עזר לי. הלך, קנה פמוטים לשבת, מכסף טהור, באיזה 3,000 שקל, נתן לשליח עם מכתב ברכה ותודה, תן לו את זה. רבותיי, השליח מקבל את הכסף שלו, מקבל את הפמות, מגיע לבית, אין קול ואין עונה. אין קול ואין עונה, בוקסים. צלצולי! אמר לי שהוא בבית. דופק, צלצל. פתאום הוא שומע אחרי חורים מאחרי הדלת. הוא לא יודע מה לעשות. מישהו כנראה נמצא בצרה. הוא מנסה לפרוץ הדלת, הוא לא יכול. הוא קורא לשכן, השכן ביחד איתו פרצו את הדלת. ומשמיים גם השכן הזה היה עובד כאחד מהארגונים של ה... אתם יודעים, של ה... כמו מדה וכאלה, של הצלה. והוא התחיל לעשות בו אחיה, עד שהגיעו אמבולנס, המשיכו את האחיה, קחו אותו לבית חולים. הוא שכב שם כמה ימים, והיה לו בעיה בלב, עשו לו צנתור, ונשאר חי. לימים חוזר הבחור מחוץ לארץ אחרי ניתוח בריא, הולך אליו להגיד לו תודה. אומר לו, אתה אומר לי תודה? אני צריך להגיד לך תודה. תראה לך שלא הייתי עוזר לך. אז השליח לא היה בא אליי. הוא היה מת בתוך הבית, אף אחד לא יודע שהוא מת בכלל. אבל השליח... אני הייתי שליח לתת לך את הכסף, אבל השליח שלך, תראה מה עשה. אז למי הוא עזר? אתה מבין משהו בחיים שלך? כלום. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. אתה יודע מה אתה עושה? זרקת משהו. תמתין אח שלי. אין מעשה שאין לו תוצאה, תדע לך. טוב או להפך? לכל מעשה יש תוצאה. למעשה טוב ולמעשה רע בר מינן. תקח בראש שלך, אח שלי, שיש לכל כפתור, כל לחיצה על כל כפתור שאתה עושה, בין כפתור טוב, בין כפתור אף להפך, יש לו תוצאות, או טובות או הרסניות. אבל יהיה, גומבל, נותן לאיש חסד כמפעלו, גומבל נותן לרשע כרשעתו, כל אחד מקבל מה שהוא נתן. אז אין דבר שהולך סתם. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, עולם שלנו, עולם מלשון העלם, הכל נעלם, שום דבר לא ברור. עכשיו לא. תמתין אח שלי. מי שזוכר פעם, היום אנשים לא יודעים כלום. הוציא את האייפון, צלם. אתם יודעים שאני הייתי ילד? איזה מצלמות היה? היה מצלמה עם פלש חד פעמי. אתם זוכרים את הפלש חד פעמי פלסטיק? היה לו מרובע. כל סיבוב, אור אחד. 4 סיבובים, נשרף הפלש, זרוק לפח, שים עוד פלש. פילים. פתחת בטעות, נשרפו כל הפילים. שלח את זה לפיתוח. חכה שיחזור מהפיתוח. תגיד אנא בכוח.
איך יצא בכלל בפיתוח. לפעמים היו עושים בפיתוח כל העיניים, פתאום יוצא לך ירוק בתוך העיניים, אדום העיניים. מה זה? שים לו שתילה. דברים היום, מי יודע היום מה זה מצלמה? אנשים קלק! זהו! רבותיי, תמתין לפיתוח. תמתין לפיתוח של הסרט, תמתין. יש שלבים בחיים שלנו שאנחנו לא מבינים את התמונה, תמתין אח שלי. עכשיו זה היה הצילום, תחכה לפיתוח, תרמה יצא שם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אין מעשה שאין לו תוצאה. פרוס המעשים שצריכים לשלם עליהם. מצרים עשו מעשים שצריכים לשלם עליהם. פרעו היה רשע. פרעו לא אהב בני אדם. גם את העם שלו הוא שנא. כמו שדיברנו בשבוע שעבר. מה זה מנהיג? אחד שחי למען העם שלו. אחד שמוכן לתת את חייו למען העם. אחד שדואג והמחשבות שלו זה איך לעשות יותר קל לנתינים, לעם שבשדות, לנמוכים, לשכבות החלשות באמת. לא בתור סיסמת בחירות. לפני הבחירות הקירות מדברים אליך. מלא סיסמות. ואחרי הבחירות דבר אתה לקירות אח שלי. לא! שבאמת המטרה שלהם היא אחת, לבוא לעזור. לא לקבל מכוניות שרד ומשרות ומשרדים וגאווה ודאווין ושומרי ראש. לך הביתה. תתבייש לך, אתה פרא אדם. אתה גזלן, גוזל כספי הציבור. אתה נבחרת למטרה מסוימת ואתה מבזבז את הכסף שלהם על כלום. אכפת לו באמת מהשכבות החלשות, הוא באמת נלחם למענה ועושה הכל למענה. זה אדם אמיתי כמו יוסף הצדיק שאכפת לו מהעם ודאג שלכולם יהיה מה לאכול ופרנס את מצרים בשני הרעב ודאג לכולם. זה נקרא מנהיג, לא פרעו שכל מוחו וראשו ורובו היה רק בעצמו. לי יאורי ואני עשיתיני, הכל אני, לי, אגו, 100%. ימותו שימותו כולם על קדושת שמי, מה אכפת לי? לא מעניין בכלל. זה פרעו. אתם יודעים מה הכי מצחיק? זה אותי הכי מצחיק. לפעמים אני שומע אנשים מהאליטות, השמנים האלה, שהם בכלל לא מבינים מה זה רעב. רעב, סבא לא מבין רעב בחיים שלו. אדם שטוב לו לא מבין מי שרע לו. אדם שלא חווה בחיים שלו מה זה מחלת נפש, בר מינן, הוא לא מבין מה זה חולה נפש. אני לא יכול לצאת מהבית. אז תצא, אבל. יש אדם נכה בלי רגליים, תאמר לו תצא. איך אני אצא? תצא, אבא, כמו שאני יוצא, בכלל יש רגליים. יש דבר כזה, אין רגליים בנפש, הוא לא מסוגל לצאת. הוא נעול, הוא כפור, הוא פוחד, הוא בחרדה. זה מביא, מראה שאתה לא מבין כלום החיים שלך. אתה לא מבין מה הוא חווה, אתה לא מבין אותו. אתם יודעים כמה אנשים מחפשים רק שיבינו אותם? אני פעם יושב במשרד עם אנשים, אני כל כך מבין אותך. ראיתם את הפרחים האלה שפתאום נפתח ו... הוא מבין אותי. הוא לא אומר את זה, אתה רואה את זה עליו, איך הוא... מה? הוא לא מבין, איך אני מבין? מבין אותך? כמה? אתה לא מבין כמה. אני בעצמי לא חוויתי חרדות בחיים שלי. עברתי את זה, וואו. כשהייתי ילד צעיר, אני הייתי בגיל שנתיים, היה לי חרדות שאתם לא רוצים לדעת. אתם לא רוצים לדעת. ולא סיפרתי על זה בחיים שלי לאף אחד. לאף אחד. לא ידע מזה. אז לא היה NLP, PPP, TTT, גיגיגי, לא יודע מה היום ממציאים, כל מיני... כל אחד מפתח שיטה, עושה מיליונים, הולך הביתה. לא היה. אני נראה לי אני אפתח גם איזה שיטה. נראה לי, אולי אני אפתח איזה שיטה. בשנייה עושה בשיטה, יש בעיה. תאמינו לי, אם אני עובד על זה, שנייה אני עושה שיטה יותר טובה של כולם. ועושה על זה חרבילות של כסף. אבל עזבו את זה. לא היה את הדברים האלה, הדברים האלה כמו היום. פעם לא היו חולי נפש כל כך הרבה. היו מלא, מלא, מלא ילדים. אין חברה. רבותיי, זה עצוב לראות את הרחוב. אין ילדים שמשחקים. אין ילדים משחקים. כולם? כולם בתוך המסך כמו מומיות. תגיד לי מה זה? הילד לא חווה כלום, לא חווה שטח, לא חווה שלוליות, לא חווה עצים. אנחנו היינו עפים על העצים, כותפים שסק, כותפים גויאבות, זורקים אבנים לשלוליות, משחקים מלחמת גושים, אתם יודעים מה זה? בתוך המוח. היינו עפים על הערים ועל הגבעות, חיית, הילדים היום. שעמם לי, שעמם לי. אני ידעתי מה זה משעמם. תעלה הביתה, לא רוצה. עד 11 בלילה נלחמים איתך, בא הביתה, איך שמגיע הביתה, תופס את התיק. זורק אותו ותחיל לרוץ. חברים שמחכים למטה, בואי לה, תאכל משהו, תאכל עוד מעט.
אין דברים כאלה. היה לנו חיים. אתה ראית, היית, ראית ילד חי. היום אתה רואה ילד? מה נשמע? זה ילד? זה בטטה. זה, אני אומר לכם, זה עצוב. אני לא אומר את זה מצחוק. זה כואב לראות איך העולם, המסכים הרסו אותנו, את הגדולים ואת הקטנים. מישהו סיפר לי, היום אומר לי, מישהו בא אליו ואומר לו, סדר, אתה בא, תתין לי את הפלאפון. אומר לו, אבל למה לא התענת אותו בלילה? אומר לו, לא, נרדמתי איתו. הבנתם? הוא בשוכבך או בקומך? אומר, הוא קם בבוקר את הטלפון על האף שלו. אתה אמר שהכי מצחיק אותי זה? אנשים כל הזמן עם זה. ואף אחד לא אומר כלום. זה בסדר, זה תכין. מישהו רואה אברך, יושב בתור, לומד. או קורא תהילים. דפוקים, כל היום. קצת תנוע. ואתה? מה אתה עושה מטומטם? מה יצא מזה? ראיתי סקלים שחקים טטריס. אתה נראה כמו טטריס, אתה נופל מלמעלה עד למטה. אתה, זה החיים שלך באמת. זה כזה הזוי, זה כזה מטופש. ורבותיי, פרעה לא חשוד כאחד שרצה לעשות טוב לעם ישראל, כולכם מסכימים איתי. ואנשים שאתם רואים אותם באושיות השלטון, האליטות האלה, אלה המסריחים מכסף. הם מבינים מה זה כאב של עניים? איי, זה כל כך מצחיק להגיד את זה. הם ידאגו לעניים. הם מדברים על מערכת משפט. הם מדברים על דמוקרטיה, דמוקרטיה. הם עושים הפגנות בשביל מי ובשביל מה? להישאר למעלה, להמשיך לשלוט ולרדות בעם. מה מטרתם האמיתית? רבותיי, אל תתבלבלו. אדם שאין לו יראת שמיים ואין לו אהבת השם ואהבת ישראל, אין מצב שהוא יכול, זה מבחינת היכולת, אין מצב שהוא יכול לדאוג לאחרים. אין דבר כזה. אין דבר כזה, רבותיי. אתם לא מבינים איזה עבודת מידות צריך כדי לראות את השני. מטבענו אנחנו אנשים שרואים את עצמנו. האדם נולד עם אגו. איך שילד נולד? תביא. זה שלי. אתם מכירים ילד קטן? יקיני! בן אדם בא לך הביתה עם מכונית מרצדס, קנה אותה 150 מיליון וחצי שקל, מחזיק את המפתחות של האוטו, אתה אומר לו, תביא את המפתחות. יקיני! אני אבוק. זה מיליון וחצי, אתה... יצאת מהביצה, אין לך אפילו שקל. אוטומטית שלי. ילד, תיקח אותו, את הילד שלך, אפילו בן 3, לבית של מישהו, אחר, תן לו לרכב על האופניים של הבן של החבר שלך, תנסה להוריד אותו, יקיני! הבן של החבר שלך, שזה האופניים שלו, יגיד, רד מהאופניים, יקיני! טבע הילד, איך שהוא נולד, הכל שלו. ככה אנחנו בנויים. אגו, אני! לא מעניין אף אחד! אני במרכז, לא מעניין אותי מאף אחד. כוח נתינה זה עבודה. תשמעו סיפור אמיתי שהיה, מזעזע, מבהיל. היה ילד אחד, מאז שנולד, היה שלו סגורה. בין יום, בין יומיים, בין חודש, היה סגורה. הלאה, אמא שלו בבדיקות, זה בסוף בא הרופא. בוא נראה מה קורה פה. פותח לו את היד, מה היה שם? השרשרת של המיילדת, הוא לקח לו אותה בלידה. הוא מחזיק ככה, יש חודש. הוציאו לו את השרשרת? כאחד האדם, היד שלו עובדת. הוא כבר מגיל קטן מבין בזהב. כמשה רבנו בא לגעת בזהב, דחף לו המלאך לגחלי. אנחנו נמשכים מטבענו לדברים הללו. רבותיי, פרעה לא היה אחד שבאמת אכפת לו מהעם. לא אכפת לו, לא מהעם שלו, ובוודאי לא מעם ישראל. ואל תאמינו לאמירות שקריות של אנשים שמבלבלים את השכל, שרוממות הדמוקרטיה בגרונם וחרב פיפיות בידם להורגנו. אל תאמינו. אתם יודעים, אני רוצה לתת לכם דוגמה עם פרשת שבוע. במכת ברד קוראים החרטום לפרעה, אומר לו, הלו, תשמע, יש גבול לכל תעלול. רצו לעשות הפיכה במצרים, ממש להעיף אותו. לא, תשמע, אתה גורם לחורבן במצרים, תשחרר את האנשים. הטרם תדע כי עבדה מצרים? תגיד לי, אתה רוצה ש... בנה, לא נשאר פה כלום, הכל מתרסק. תשחרר, תשלח אותה. הוא קורא את משה ותהרון. למי יחתלכו? מי הולך? מי ומי הולכים? אמר לו, משה רבנו חבוב, אני יודע מה אתה רוצה. אתה רוצה את הילדים, אה? אתה יודע שעם ישראל, ההמשכיות שלהם זה הילדים. לכו, אתם יישארו הילדים, עם ישראל, אתם תזדקנו, תמותו, אלה יישארו פה, ואני אשלח אותם לכולם לגויים. אמר למשה רבנו, הראשונים שיבואו איתנו זה בנערינו, ואחר בזקננו. בנערינו ובזקננו נלך. בבנינו ובבנותינו, כי חג אדוני לנו. ויאמר עליהם לא כן.
ראו כי רעה נגד פניכם. מה זה רעה נגד פניכם? אומר רש"י, מביא חז"ל, אני רואה בכוכבים, פרעה היה חוזה בכוכבים גדול, יש כוכב בשמיים ששמו רעה, ואני רואה מלא דם. אתם תגיעו למדבר, יהיה הרבה דם. ושמעתי את סומשי למות, אני לא מוכן לתת לכם לצאת, אני חייב לשמור עליכם. ביידיש אומרים, מנה את טיינה. איזה טענה טובה, אתם מבינים? הוא דואג לנו. אתה הורג יהודים, אתה מתרחץ עם 300 תינוקות כל יום, הוא שוחט 300 תינוקות, 150 בבוקר, 150 בלילה, תחשבו על המספר הזה. רבותיי, לוקח... אני תמיד נותן לזה דוגמה, אנחנו תמיד שומעים מספרים, אנחנו... 300 תינוקות. חשבת פעם איך נראה 300 תינוקות? מישהו פעם ראה 300 תינוקות, בחלומות שלכם לא ראית. נכנסתם פעם לפגיה בבית חולים? לתינוקיה? כמה תינוקות יש לנו? 30, 40, 50, זה אולי בבני ברק. תל אביב יש 4. אבל תסתכל, יש מלא תינוקות, 50, אתה אומר וואו. תעשה את זה פי 3. בר מינן, להבדיל, 150 תינוקות לוקח, שוחט אותם, שופך את הדם שלהם, מתרחץ בבוקר, עוד 150 בלילה, כל יום. והוא אומר לך, תשמע, אני דואג לכם. ומה באמת הוא ראה? הוא ראה, איזה דם הוא ראה? הוא ראה דם, אבל זה הדם של המילה שעם ישראל הולכים למול. היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם, שם בספר יהושע. פרעה אמר רעה נגד פניכם. זה הדם שיצא כאן. רבותיי, זה כל כך מגוחך לשמוע אנשים רשעים, רעים בעצם, שמדברים לטובת העם. אני יכול להקים מזה. הצביעות הזאת. אין צביעות יותר. אתה פרעה דואג לנו? הם דואגים לחרדים שיהיה להם ליבה. תגיד לי, מי ביקש זאת מידך? אתה דואג לנו? לא! קבוצה של מטומטמים, הוא קוראים לנו. מפגרים, גדלים פה מפגרים. מה? בוא נשמע, בוא. תביא את הבן שלך בן 12. אני עושה תחרות עם מי שרוצה. בן 14. מושיב אותו עם הילד שלי ונעשה תחרות בקריאה. אתם יודעים מה הוא עושה לו? קציצות הוא עושה ממנו. תן לו לקרוא כתב רש"י. מה זה? בוא תעשה עם הבן שלי תחרות בחשבון. פורפרה הוא עושה ממנו. אני מבטיח לכם, אני חותם על זה למי שרוצה. הילדים היום, מרוב שהם בתוך המסך, הם לא מבינים כלום. הילד שלי אלוף בחשבון, אלוף... אני רוצה לראות, אנחנו לא יודעים ליבה? הילדים שלכם יודעים ליבה. ילד בכיתה מקשיב היום? יש לו מוח בכלל להקשיב? אם הוא בגיל של 12, 11, 12, שכבר המוח שלו מתחיל לעבוד על נשים, והוא רואה סרטים פורנוגרפיים, השכל שלו בכלל לא פה. אתם יודעים איפה הוא מונח? בר מינן. מסכנים, מסכנים, כבר בגיל כזה המוח שלו שטוף בזבל הזה. רחמים, רחמים, רחמים על בנות, רחמים על... פחד, מה שנעשה, פחד. הם יבואו, ידברו איתנו על ליבה, הם דואגים לנו. תראה איך אתה נראה. אחד, כל הבית שלו שבור, בא אליך, אומר, הבית שלך חדש, הוא אומר, אני חייב לעזור לך לסדר את הבית. אתה שרוט, תראה איך הבית שלך נראה, אתה בא אליי? אני בא לעזור לך לסדר את הבית. את הבית שלך כולו שבור, יא טמבל, הכל מלא זבל ולכלום, אתה בא לעזור לי לסדר את הבית שלי? איפה הלכת? הם דואגים לנו. איפה הילדים נמצאים? איפה הבנים? איפה הבנות? כמה בתי כלא? כמה עם סמים? כמה עם אלכוהול? כמה אלימות? ספרו לי, איפה זה נמצא ברחוב החרדי? מי הצליח? בוא נעשה תחרות, יאללה, שווה מול שווה, תראו לי. בוא אני אקח אותך באמצע הלילה, 12 בלילה, אני לוקח אותך איתי עכשיו לישיבת יסודות איפה שהבן שלי לומד, ואני אראה לך מה קורה ב-12 בלילה. אתה רואה 400 בחורים יושבים, לומדים, אתה מוריד דמעות, אתה מת. ואין להם שום אף אחד שמכריח אותם, זו ישיבה גדולה. הוא יכול עכשיו ללכת הביתה, לחזור עוד שבועיים, אף אחד לא יגיד לו כלום. הוא יכול כל היום לא להיכנס לסדר, לשבת בחדר, אף אחד לא יגיד לו כלום. אין, זה בחורים גדולים, די. ישיבה גדולה, לא מדברים איתם. 12 בלילה, אתם לומדים כמו אריות, אתה מסתכל מזה, אתה אתה מקבל געגועים, אתה מקנא, אתם לא מבינים מה זה. אני לקחתי איתי מישהו, הוא ראה את זה, הוא התעלף, הוא בכה, הוא בכה, הוא אומר לי, הרב, מה זה? מה זה? זה טעמה של תורה. זה תורה. תראה אחרים בגיל, ואתה רואה ילדים בבית ספר בישיבה, הוא אומר לי, הרב, מה זה? יש לי פנים, יש להם בייבי פייס, פנים של תינוקים. אתה רואה בחור ב-22 כזה, חמוד, כמו בר מצווה. אתה רואה בחור ילד ב-13? מה זה? זה גוג'ילה? מה זה הדבר הזה? כולם רוצים להרביץ לך! תראו את המשחקים של הילדים בטויז הרס! הרס! הרס!
הרס! תסתכלו שם, כל בובה, לא ראיתי בובה אחת רגועה. כולם עצבנים, כולם רוצים להרוג, לחסל, תגיד לי מה זה? למה? למה אין בובה ככה לחייכת? אין. אין בובות ברסלב, אין. תהיה בשמחה קצת, תהיה בשמחה. איזה עולם משוגע, איזה עולם משוגע. הכל הרס וחורבן. והם באים להטיף לנו מוסר. אני שומע אותם מדברים ברדיו. מגדלים פה מטומטמים. מטומטמים. בוא שב איתי בגמרא, תראה מה, אני לא לוקח את אמא שלך לירע. בוא שב איתי, בוא נעשה ביחד. הנה שיהיה בריא, רב ציון יושב פה. יש איזה בחור אחד שהוא היה איתו בקשר. מה הוא? מה הוא היה? סגן מנהל בנק, יעני בן אדם, יעני איתו. יום אחד התחיל לשבת ללמוד איתו גמרא, 8200, אתם שומעים? הוא ישב איתו ללמוד גמרא, הוא התעלף. הוא אמר, מה זה? עכשיו הוא קולט כמה הוא יודע וכמה הוא לא מבין. זה אוכל אותו, הוא לא מבין איך זה יכול להיות. הוא קובע איתו חברותות והוא מתעלף. הוא אומר, תשמע, זה לא יכול, זה חוכמה מטורפת. ומה הוא למד איתו? אמר הרש"י, מה הוא יין תוספות? הוא ראה מה הושעה. הוא ראה אבני נזר מסוכות שוב, הוא ראה קצת את הדברים האלה. הוא ראה בשוטים לראות קושיות ושאלות ושאלות מפה עד ירח ותשובות מרן הרב עובד, יש לו את התשובה הכי ארוכה שלו ביביע עומר. האם מותר להשתמש במים שחמים של דוד שמש בשבת? התשובה הכי ארוכה שלו. אתה קורא אותה, אתה מתעלף. אין סוף של חוכמה ושל ידע מרן הרב עובד פעם הגיע אליו שר החינוך, אני לא זוכר מי זה היה שר החינוך, לא זוכר מי זה היה, שר הדתות, לא זוכר מי זה היה, אחד חילוני, ישב אצלו בבית. אז הוא מסתכל, אומר, אתה יודע כמה ספרים של הרב עובדיה בבית? אני נכנסתי לבית שלו, אני התעלפתי. 35,000 ספרים. עכשיו, כל ספר מהוהה מרוב שהרב למד בו. אין ספר שהרב לא חרש אותו וכתב עליו הגאות. הוא יודע את כולם. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה צריך כל הספרים האלה? ממש אתה אומר, מה אני צריך? אני לומד. בכולם! אומר לו, כן. אני לא מאמין. אמר לו, אתה יודע מה? תבחר איזה ספר שאתה רוצה, תקשיבו טוב. איזה ספר שאתה רוצה, תוציא. פתח איזה דף שאתה רוצה, תתחיל את המילה למעלה ואני אקרא לך את כל הדף בעל פה. הוא אומר, תשמע, זה לא יכול להיות, הוא מבלבל את המוח. הרב, אני עושה את זה. הוא אומר לו, מה אני אמרתי לך, שם, לך. לקח ספר, ישן, כזה עובי. הוא התחיל לקרוא. עכשיו, הוא לא אמר לו איזה שם זה ספר. הוא אמר לו, זה ספר זה וזה, כתב אותו זה וזה. הוא נולד בשנת זה וזה, ונפטר בשנת זה וזה. אבא שלו היה זה וזה. הבן שלו היה זה וזה. טוב, הוא קורא את המילה הראשונה, והרב אומר לו את כל הדף בעל פה. הוא אומר, אם לא ראיתי, לא האמנתי. הוא אומר, הרב, אני יכול עוד דף? לך לסוף הספר. הוא קורא מילה, הוא אומר לו את כל הדף בעל פה. רבותיי, זה לא ספר אחד. 35,000 ספרים. שתבין על מה אני מדבר. ואנחנו לא יודעים ליבה. תראו לי את הגבר שם שנמצא, שיבוא ויעשה תחרות עם אחד מגדולי ישראל, אחד מתלמידי החכמים, ילד בבית ספר מול ילד בישיבה, אני רוצה לראות שהוא יעמוד מולו. אנחנו לא יודעים ליבה, והם דואגים לנו, מסכנים. מה הם מסכנים? שנהיה נרקומנים כמוכם? מה, אלכוהוליסטים כמוכם? קלפנים? מאמרים? מה אתם רוצים שאנחנו נעשה? כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. זאת התורה, זהו זה. איי, בשוכבנו וקומנו נשיח בחוקיך ונשמח ונעל עוז בדברי תלמוד תורה. אנחנו לא עובדים סתם, אנחנו שמחים, אנחנו עוזים, זה גן עדן. מה אתה עושה שם? מה הילד שלך עושה בזמן פנאי? אין לו מה לעשות. מי שלומד תורה פעם לא משעמם לו. כל הזמן חכה רק לתפוס עוד איזה זווית, יאללה תן לי ללמוד. ואנחנו המסכנים, ואנחנו המטומטמים. איך הם לא מתביישים לדבר? מגדלים פה עדר של מטומטמים. מי מגדל? אתה מגדל אותי? אם הייתי גדל ממה שאתה מבין, הייתי מת מרעב. מה אתה נותן לחרדים? מה-300 שקל שאתם נותנים לאברך? בושה! אני רוצה שלא נותנים לו באוניברסיטה 300 שקל למישהו. אני רוצה לראות את זה. לא נותנים כלום ועושים רעש. מי מגדל? מה מגדל? מי רואה אתכם בכלל? מי מתעסק איתכם? איזה חוצפה שאין דוגמתה. זה הטענה של פרעה. אני דואג לכם. אתה דואג לנו. אתה הטורף העל, דואג לנו. אתה המזיק, אתה ההורג, אתה הרוצח, אתה החומס. אתה דואג לנו, אתה דואג להרוג אותנו. איך אתה יכול לבוא בכלל בטענה כזו? אבל רבותיי, אין גבול לחוצפה ולטיפשות.
של אנשים רודנים, אין להם, אין גבול לחוצפה שלהם. לא די שהוא רדה בך כל השנים, במקום שיסתום את הפה שלו כשאתה מוכיח אותו על פניו ותוריד אותו לרצפה, העם הזה לא שלך, המשלח מי ויעבדוני, הוא לוקח בעלות ואומר אני דואג לכם. לא די ששנים הם רדו בנו מתוך המשפט, המשפט העליון, רידוי שאין לו אח ורע. הרי דרעי נפסל מלהיות חבר שר. למה? שלוש עבירות. א', אתה חרדי. ב', אתה ספרדי. ג', אתה יותר מדי מצליח. אתה חייב מיטה. על מה? על זה שהוא לא שילם מס, על הדירה של החשיב שהייתה רשומה על שמו. אבל זה אפילו לא בדיחה, זה מזכיר לי כמו ששימו את נתניהו על סיגר שהוא קיבל. פה כולם גנבים, אתם יודעים מה הם עשו שם, כל אחד עשה הון על חשבון המדינה. את כולם סגרו את התיקים וכולם בסדר. לא, אתה! למה? הוא כבר סגן ראש הממשלה, בואי נעוד מודיע ראש הממשלה, אתה רוצה להרוס את המדינה לגמרי. תראים תדע כי עבדה מצרים. חייבים חסר אותו כשהוא קטן. אתם יודעים, זה מזכיר סיפור. היה פעם בן אדם אחד, שהוא היה צעיר, והיה בן 25, עבר ליד פסיר רכבת, חמור עזר לו להסתכל, הרכבת העיפה אותו. היה בבית חולים, ניתוחים, בית לוינשטיין, שהוא קם, חזר הביתה. יום אחד הוא בא הביתה, מי שזוכר שהיינו ילדים, היה קומקום שורק, אתם זוכרים? היה קומקום על הגז, היה לו פקק, שהיה רותח, זה שורק. למה יש לו משורקית, ועכשיו שיש לחץ של ילדים, אז זה שורק, במקום שאתה תשורק עם הפה, אז הכיתור של הילדים שורק. אז אתה יודע שהקומקום רתח, אתה בא לחבוד. הוא בא הביתה, אשתו היה שמה שקומקום שורק, והוא שומע שריקה, הוא רץ למטבח, הביא מקל, פום, נתן לו מכה, יפתיץ מהחלון. אמר לה, מה אתה עושה? אמר לה, אלה מאז שהם קטנים צריך להרוג אותם. הוא מדמיין בסרט שלו שקטר זה היה פעם, אתה מקוקו, ונהיה קטר, זה מאז שהוא קטן להרוג אותו. רבותיי, רוצים להרוג אותנו מאז שאנחנו קטנים. זה מה שפרעה עשה. מאז שהם קטנים, זרוק אותם למים. הוא מתחיל להצליח? הפרק לו את הראש. חרדים מצליח? מה, אתם השתגעתם? רבותיי, הוא מפרפר את כולם על האצבע שלו. אתם יודעים כמה גאון האיש הזה? ואני שומע לצערי, אנשים, שכאלה אפילו עם כיפה. ברוך השם, העיפו את הגנב הזה. רק שתדעו, מי שמדבר ככה, הוא שונא תורה. עם הכיפה והזקן שלו, כן, מה שאני אומר לכם בדיוק אחד על אחד, וזה לא שאני מדבר פוליטית עכשיו, אני מדבר תורה נטו. מרן הרב עובדיה, היום שמעתי סרטון שלו, אני חייב שאתם ישמעו את זה, ומי שירצה אני אגיד לשמואל שיעביר לו את זה שיבקש. אמר ככה, זה שהיה רב עובדיה בן 70, זאת אומרת זה לפני 30 שנה. היום רב עובדיה צריך להיות בן 100. והרב אמר ככה, אתם רואים את הבחור הזה? תקשיבו טוב. אומר, אני אומר לכם את זה ליד ארון קודש, ואני לא משקר. הלוואי שאני אזכה שיהיה לי חלק בנגן עדן כמוהו, הזכויות שיש לו. מה שיש לי זה אפילו לא אפס ממה שיש לאיש הזה. אתם שמעתם מה שאני אמרתי לכם. האיש הזה כל הזמן מחפש לעזור לכל השכבות. בכל הכוח. אין לי שום, עוד פעם, זה לא מקשר ידידותי וחברי, אין לי את הדברים האלה בכלל. הוא היה אצלי בחתונה, ראיתם. זה בא לכבד אותי מכיוון שאני תמיד עוזר ומנסה לסייע, אבל אם זה שום קשר, אין לי קשר אישי איתו ואני מקבל ממנו משהו, שום דבר לא. אני רק רוצה לומר לכם דבר אחד, מי שהרב עובדיה סמך את הידיים שלו עליו, זה כמו שמשה רבנו סמך ידיו על יהושע. מי שמדבר עליו מדבר על הרב עובדיה, אני לא רואה משהו אחר. מי שמדבר עליו שונא תורה, אני חותם על זה עם 10 אצבעות בתוך ההיכל. תדעו לכם, האיש הזה נקי ללא רבב, וכל מחשבתו איך לעזור לעניים. אם יש מישהו בממשלה שדאג לעניים לעזור להם לחגים, עכשיו שהוא נהיה שר הבריאות כביכול ועוד לא יפול להספיק ולהעיף אותו, כבר דאג לסל הבריאות, לעזור לכדורים שאין בחיים, אף אחד לא דאג לזה. דברים שלא נתפסים בשכל, שישר לדאוג לכל העניים ולעזרה בניתוחים ומטעם המדינה, מה לא? לא, אבל אתה גנב. וכל הגנבים הם צועקים הנה הגנב. אתם יודעים, היה פעם סיפור שמספרים בדור משל, פעם ביער היה מגפה והיו מתים חיות, והחיות היו חרדים, חיות, כל החיות היו ציצית עם גרביים, עם כיפה, זקן כמו של תאיש, חרדים. אז החליטו לעשות בדיקה, למה זה קרה, צריך לעשות חשבון נפש. אז בודקים לראות חשבון נפש, מי עשה פה איזה עבירה, מי חטא שיבוא ויודע.
בא אריה ואמר מחילה, אבל תראו, יום אחד אני לא עמדתי בזה ואני טרפתי בן אדם. היית רעב, בחייך, תעשוב, זה לא זה. בא הנמר, אני אגיד את האמת, לא נעים, הייתי רעב, נכנסתי שם לעדר של ההוא, גנבתי לו פרה. אתה היית רעב. קיצור רבותיי, בא אדוב, אני חטפתי כבש מהעדר של ההוא. אתה היית רעב, נו, מה אתה רוצה? אתם לא נורמלים. מישהו שיגיד איזה עבירה. בקיצור, כל אחד בא, תנין בא, עשיתי זה, כל אחד. סוף הגיע הכבשה. כן! אני אכלתי לשלוט על עצמי והייתי מאוד רעבה ואתם יודעים, היה קוביית חציר ולקחתי, אתם יודעים, איזה שניים, שלוש כאלה חתיכות קש. יבא שמח! הנה היא! אתם מבינים איך זה עובד? מי שגנב חושב שכולם גנבים. הפוסל במומו פוסל. אתם יודעים, פעם היה בבני ברק יש כולל שנקרא מעלות קדושים. זה בני ברק. ושם היה קופה, הייתה קופה, יודעים, אנשים תורמים. הגיע לשם אחד איזה גנב, שכן הרבה, יש להם תחביב, גנבי קופות. והיום כבר בבני ברק, הרבה מקומות, הקופה כבר קשורה עם שרשרת. ובהרבה מקומות בבני ברק שמים שלט על הקופה, גנב, אל תטרח לחינם, כי אנחנו מרוקנים את הקופה בכל יום. אז הוא בא, אומר, תשמע, אין חרם הדתיים האלה, נעבור מקום אחר. אבל פעם זה לא היה ככה, הקופה הייתה בלי קשורה, רגיל, פתוח, שם, מלא כסף, אנשים תורמים. הגיע איזה גנב, ואיך שכולם בתפילת 18, הוא בשקט, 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 אף אחד לא שם לב, וכולם אתם יודעים, מתנדנדים, עיניים סגרות. הוא אומר, פלל. קיצור, אחד קלט אותו, הוא יוצא ובורח, מתחיל ללכת. איך שאנשים סיימו 18, הוא אומר, גנב! כולם אחריו. אז נכנס לך, אתם יודעים, בבני ברק שתיים רצים, תוך שנייה זה 100,000 רצים. חסידים, זה, עכשיו אתה רואה אנשים, אחד כזה יושב עליך, אח שלי, אין סיכוי לזיהוי הגופה. זק הבא, לא יודע מה זה בן אדם, זה פיטה, זה לפה, לשואר, מה היה שם? לא יודעים. אז חסידים, בואה, השתבח שמולד, ענקים. בקיצור, מתחילים לרוץ, רצים, רצים. עכשיו, הגנב הזה רואה, מסתכל מאחור, אומר, וואה, עליי מלא תופסים אותי. לינץ'. מי מה הוא עשה? המנובל הזה במהירות התחבא, ונכנס בין האנשים, וצועק, הנה הגנב! הנה הגנב! הוא צועק, כולם איפה הוא? הנה, הנה, שמה. פתאום זה, שהיה בבית כנסת, והוא היחידי שקלט אותו, מה שמו? זה שצועק, הנה הגנב, זה הגנב. אומר להם, יבא עלינו! תפסו אותו, שברו לו את העצמות שלו. הגנב צועק, הנה הגנב. הוא בעצמו. רואות, אנחנו נמצאים במצב קטסטרופלי. וגאלתי אתכם אחרית כראשית. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כדי להצליח, קודם כל אנחנו צריכים אחדות. קודם כל אחדות. האחדות, רבותיי, זה לא להקשיב מה התקשורת אומרת ולדקלם אחרי הטיפשים האלה, שונאי התורה. תראו, רבותיי, שנה וחצי ממשלה ארורה הייתה פה, פעם אחת לא פצו פה על מה שהם עשו. שנה וחצי. מילה אחת לא שמעת מהם. הממשלה הזאת עוד לא חודש, תראו כמה רעש הם עושים, כמה... בואו נראה, מה קרה? היועצת המשפטית לממשלה שנה וחצי בלעה מים. פתאום פתחה פיה שלו בחוכמה, בלבלת, תגידו לי איפה הייתם? יש פה עכשיו בשר טרי במי להילחם, בשר תותחים. אוי, למה אני מדבר על זה? אני אגיד לכם למה אני מדבר על זה. אני מדבר על הדברים האלה כי הם צו השעה. אנשים מבולבלים, ואני אומר לכם, תפסיקו להקשיב לטיפשים האלה. תפסיקו להאמין למילה אחת שלהם. אני אומר לכם, רבותיי, אני לא מאמין להם אפילו על התאריך שהם יגידו את היום, אני הולך לבדוק. לא מאמין להם בכלום. כלום, הוא יגיד לי עכשיו לילה, אני הולך לבדוק בחוץ עם לילה. הוא יגיד לי יום, הולך לבדוק. לא מאמין למילה אחת שלהם. הם אנשים שקרנים, הם יש להם מגמות, ולפי המגמה ככה הוא עובד. הוא לא עובד לפי האמת, הוא שקרן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. בוא אל פרעה, רבותיי, בוא אל פרעה. השם נמצא איתנו, השם כבר שם, הכל בסדר. הגאולה כבר מוכנה, הכל בסדר. אנחנו בתוך התהליך, כמו שעם ישראל הוא בתוך התהליך, לא הבינו מתי זה ייגמר, אנחנו בתוך תהליך. אבל בסופו של דבר, רבותיי, וגאלתי אתכם אחרית ראשית להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אנחנו בתהליך גדול,
ומתפללים לשם שהתהליך הזה יעבור בשלום ובקלות. בעזרת השם יתברך, שיבוא המשיח בנחת ולא בצער, שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמן.